אבא! אבא! אתה יכול לקרוא לפיצי? די, דור, די, תעצרי די. שלום, דבורה הנביאה. היום יהיה לנו ראיון עם דבורה הנביאה מספר שופטים. מאיפה את מגיעה אלינו, דבורה? אוקיי, אני במקור משבט אפרים, אך היום אני מתגוררת בעכו. אז כמו שידוע לנו, דבורה השתתפה במלחמה נגד סיסרא. דבורה, איך היה במלחמה? טוב, אז אם להגיד בקצרה, כשנכנסנו למלחמה, אנחנו ידענו שיהיה מאוד קשה, כי הצבא של סיסרא היה חזק מאיתנו וגדול מאיתנו פי 3, והיינו רק 10,000. אז במהלך המלחמה היה לנו מאוד קשה כמו שציפינו, והיה רעב גדול, והרגו לנו הרבה חיילים, וכולם כמעט מתו, אבל וחשבנו שאדוני כעס עלינו, לא רצה להיות איתנו, ובסוף, להפתעתנו ולשמחתנו, ניצחנו. מה החזיק אתכם במלחמה? בכל זאת, לפי איך שסיפרת, זה היה נשמע כאילו לא היה לכם סיכוי. איך הצלחתם לנצח בסוף? מה שהחזיק אותנו זו הייתה התקווה, ומה שאנחנו כל כך רצינו זה לחזור למשפחה שלנו, אז נלחמנו על זה, על החיים שלנו, ובכל זאת, אם אנחנו נפסיד, זה יקרה משהו יותר גרוע, אז מה לחשוב על זה? אמרנו, ננצח אותם. נעבור לשאלה הבאה. האם נתקלת בקשיים שהנהגת את העם? ברור, כי כל מנהיג נתקל בקשיים שהם בדרך למנהיגות שלו. כי יש אנשים שלא רוצים שאני אנהיג אותם ויש כאלה שכן. ומה שבעצם הביא אותי להנהגה שכולם רצו, זה להראות שנשים הן יכולות גם להנהיג. ואני הראיתי שאני גם יכולה, ועובדה שניצחתי במלחמה הזאת נגד סיסרא ועוד הרבה מלחמות אחר כך. תשובתך מעלה בנו שאלה, איך זה להיות הנביאה הראשונה בתולדות עם ישראל? מה שאני הרגשתי זו סמכות ואחריות, כי להראות שאנחנו גם יכולות. כי כל המנהיגים לפניי הם היו בנים. ועכשיו רציתי להראות שגם אנחנו יכולות. העובדה שהיית אישה השפיעה על העם מהציפיות ממך? כן, זה השפיע רבות, כי בגלל שאני אישה חושבים שאנחנו יכולות להנהיג פחות טוב. ולהפתעתם, אני הצלחתי להראות להם שהציפיות שלהם הם בכלל היו ההפך ממה שחשבו. הם חשבו שאנחנו לא יכולות כלום, ויש כאלה גם אנשים שבכלל לא יכולים לצאת למלחמות, שלא רוצים ללכלך את הידיים שלהם. אבל מה? אני הצלחתי. עכשיו נעבור לפינה שכולם חיכו לה, רכילות. איפה הכרת את לפידות? אני הכרתי את לפידות בג'יי סיני. הוא גם שלח לי קריצה באמוג'י ואני שלחתי לו נשיקה. איפה נפגשתם לראשונה? הוא רצה להיפגש בסלאב סלאב סלאב, אז פגשתי אותו שם והוא קרא לי, ראיתי אותו ודיברנו, התחתנו. וואו, נשמע שהייתה שם אהבה רצינית. דבורה, שאלה שמעסיקה אותי, מדוע קוראים לך ככה? טוב, זה סיפור נורא מעניין. אז לאמא שלי יש אוסף חרקים, ובימים ההם הדבורים היו ממש חסרות. אז פתאום אני נולדתי, קרא לי דבורה שאלה רנדומלית שמעניינת אותנו. מה השיר האהוב עלייך? טוב, הוא... תני לנחש. מה? די.ג'יי. תעצרו את הזוועה הזאת! מה זה? אז מה השיר האהוב עלייך? די.ג'יי.